ביטוח וביטחון. הסיפור שלי הוא השתלשלות מקרים של אמונה אמיתית וניסים. מי שיקרא לא יאמין, אוכל להבין לליבו. שרי כל כך הרבה דברים שמצטרפים למסכת שסופה נס אחד גדול מקף. אינה דבר שבכל יום, אולם למשפחה שלנו הייתה הזכות לראות דברים שלכאורה נראו כל כך טבעיים, ולבסוף גילינו כי בעצם הכל ביחד היה מתוכנן, מהפסיעה הראשונה ועד לסוף, שאת הנס שלו כבר ראו כולם. כשזה קרה הייתי כמעט בן 18, אך עד היום כשאני כבר אב למשפחה ברוכה משלי, הם מלמד כמעט 10 שנים תינוקות של בית רבן, אותו סיפור מנחה אותי בדרכי, ואני יודע ומנסה להעביר הלאה את המסר כי כשיש אמונה אמיתית, אמיתית ממש, שמנחה את החיים מקף, רואים ניסים ומקרים לא טבעיים, והם עניין של כל יום ממש. אני רוצה לספר על אבא שלי, יהודי רגיל של יום יום, לא תלמיד חכם שעולים אליו לרגל לשמוע חידושי תורה, לא רב מפורסם ופוסק הלכות, גם לא עושה ישבועות. יהודי רגיל כזה שמתפלל 3 פעמים ביום, קובע עיתים לתורה, מחנך את ילדיו בדרך התורה והמצוות, ובכל שעות היום עובד לפרנסתו כמנהל חנות גדולה השייכת לבעל בית שסומך עליו בענייני בעיניים עצומות. חיינו טוב מבחינה כלכלית, לא היינו עשירים ולא עניים. הכרנו תקופות שבהם היה יותר, והכרנו גם תקופות של פחות. את החגים חגגנו תמיד מתוך הרחבת הדעת, אבל אחרי החגים ידעו כל הילדים כי יש חודשיים של הידוק חגורה, בהם שילמו הורינו את הוצאות החגים שעברו, כי כך חיינו. הייתה משכורת בגודל מסוים והיא הייתה צריכה להספיק שיש הוצאה חריגה כמו חג שלכבודו קונים בגדים ומפארים את שולחננו במאכלים משובחים, שלא לדבר על הוצאות מיוחדות כמו 4 מינים בסוכות, מצוות מצות בפסח וכו'. אזי אחריו מעדכים במעט את ההוצאות כדי להגיע לאיזון. מעולם לא חשבנו שאצל אחרים זה יכול להיות אחרת. כך גדלנו והיה לנו טוב. גרנו בשכונה חרדית בניו יורק. כשהוריי ניסו קנו להם הוריהם בית, אלו לא היו הזמנים של היום, שכל בית בשכונות החרדיות בניו יורק הוא משימה בלתי אפשרית, אלא לעשירים בלבד פעם היה יותר מזל, ולאלו שקנו בפאתי השכונה היו
אפשרויות למצוא מציאות של ממש. סבי וסבתי משני הצדדים קנו לזוג הצעיר בית במקום שאז היה חור נידח ממש. בין כושים וגויים אחרים מפחיד היה להסתובב שם, וכשהחשיך היו מגיפים את החלונות, נכנסים להסגר ממפעילים את מערכת האזעקה ופותחים את הדלת רק לאנשים מוכרים שנראו מבעד לעינית ההצצה. האפשרות השנייה הייתה דירה קטנטנה או דירה בסחירות. ההורים והזוג הצעיר החליטו שממילא כל עוד אין להם ילדים הבעיה לא נוראה כל כך. לא חייבים לצאת מתי שאי אפשר, ואין עדיין בעיות של חינוך ילדים. עדיף לקנות בית גדול ולחכות שהשכונה תתרחב, שכן כבר אז החלו קונים בתים באזור, כיוון שהאוכלוסייה החרדית גדלה ופשוט לא היה היכן לגור. בתוך השכונה עצמה לא היו בכלל רזרבות של קרקע. היום אנחנו יודעים כי הם ראו את הנולד, ואכן ביתם היום קרוב יותר למרכז השכונה מאשר לסופה, ויש כבר אחרים שגרים במרחק רבע שעה מהם לכיוון הקצה. כלומר, כיום הם גרים במרכז רחוק מאוד מהקצה, ויש נחשונים אחרים שבלית ברירה הלכו לגור במה שנראה היום סוף העולם, ויהיה שכונה חרדית עוד 10 שנים. בכל אופן, להוריי היה בית שלם, כלומר 2 קומות בנויות מעל הקרקע וקומה אחת חפורה ולא בנויה. זו הקומה הידועה בשם ביסמנט. במערכה כסף לקנות את הבית אז היה, אך לא להשלים את בניית המרתף, וחוץ מזה לא היה צורך בו. לזוג הצעיר הספיקו 2 קומות של הבית ברווח. לאט לאט גדלה המשפחה, נולדו הילדים ואני הראשון ביניהם. הבית החל להיות צפוף והביסמנט עדיין היה רק חור באדמה. תמיד עלו מחשבות לבנות אותו ולחיות יותר ברווח, אולם לסבא ולסבתא כבר לא היה כסף. שניהם חיתנו ילדים במשך השנים, הוריה של אמא יצאו לפנסיה, בקיצור אי אפשר היה להסתמך עליהם. משכורתו של אבא הספיקה בדיוק למחייתנו ולא ליותר, ובוודאי לא להשקעה גדולה כל כך, ועניין הביסמנט היה רק חלום רחוק. ואז יום אחד החליט אבא שאינו מוכן לעבוד כל חייו בחנות ולבזבז אותם בעשיית כסף. חשקה נפשו בתורה והוא רוצה ללמוד. בן אדם במרכאות הסביר לאמא ואחר כך לנו, אינו יודע מתי יבוא יומו והוא צריך להספיק הרבה. אמא יבוא הוא לשמיים, סימן שאלה, עם קופה רושמת שידיו יודעות להתעסק בה בלי לראות אפילו, סימן שאלה, עם סידור מדפים שהוא יודע מצוין, סימן שאלה, עם
תחשבי כדאיות מול הפסד. אם תחשיבי כדאיות מול הפסד, סימן שאלה, לא הוא רוצה לבוא עם אביי ורבא ביד. לשם כך חי יהודי, לא סימן שאלה במרכאות. אמא שלי אישה כשרה, עושה רצון בעלה, הסכימה עם כל מילה. ורק תמה איך נוכל להרשות זאת לעצמנו. לא היו לנו חסכונות מיוחדים להישען עליהם. והרי בן אדם אינו יכול להחליט יום אחד שהוא מפסיק לעבוד, גם אם יש לו אמונה גדולה, זה נשמע לא הגיוני. לשבת ולחכות לרגל הזהב שתרד מהשמיים. אבא היה מציאותי וכבר היו לו תוכניות, הוא יבנה את הביסמנט, יזכיר אותו, ובכסף הזה נחיה. באותו זמן כבר לא עמד הבית בסוף השכונה, אלא הרבה יותר קרוב לאמצעה מאשר לסופה. חיינו במקום מבוקש ולא הייתה כל בעיה להזכיר ביסמנט, אלא שהמרתף כאמור לא היה בנוי. אבא חישב חישובים, בדק עלויות והגיע למסקנה כי אם ייקח הלוואה ויבנה, ואם נצטמצם במשך שנה בהוצאותינו, ואם במשך אותה שנה נקבל דמי שכירות, הרי בתום אותה תקופה יהיה לנו ביסמנט נקי מחובות ומושכר בעד רווח בלבד. ומאותה עת הוא יוכל להפסיק לעבוד ולהתחיל ללמוד ברצינות. העניין לקח יותר משנה, הבנייה התארכה, ההוצאות היו גדולות יותר, ובאותה שנה גם נפטרו סבא וסבתא, הוריה של אמא, בזה אחר זה. סבתא ראשונה ותוך חודשיים גם סבא, אמרו שהוא נפטר משברון לב. לא הייתה ירושה מיוחדת כי הם עצמם חיו בבית סחור, וכל שנותר היה לחלק את התחולה לסבא, היה תחביב של עתיקות, וכך יצא כי גם המעט היה שווה לא מעט. הוריי קיבלו כלי כסף שבור שנועד להחזקת בסמים, שיתרונו היה בגילו, הוא היה בן יותר מ-100 שנים, וכן ספר בהדפסה מוקדמת מאוד, ועוד כל מיני חפצים שאיני זוכר בדיוק, שהמשותף לכולם היה היותם עתיקים עד מאוד ושווים בהתאם. הוריי לקחו אותם לביתם והכניסו אותם לעומקו של הארון. עוד כמה שנים כשנתחיל לחתן ילדים החליטו נשתמש בהם, ברגע זה אין בם צורך. הם גם לא רצו למכור אותם כרגע כדי לממן את בניית הביסמנט, והתוכנית המשיכה כתכונה. עברה יותר משנה עד שהתוכנית שתכנן אבא הגיעה לידי גמר. בתוך שנה וחצי בערך היה לנו ביסמנט נקים מחובות, בו התגוררה משפחה קטנה מקף, הורים ושני ילדים. החובות של הבנייה שולמו כמעט כולם, ואבא עזב חלקית את מקום עבודתו ויצא לכולל בוקר.
הוא קיבל קצבה זעומה ויחד עם הסכום שקיבלנו תמורת הסחירות בתוספת עבודה של חצי יום אחרי ששילמנו את כל החובות עוד היה לנו יותר מקודם ואז שאל אבא נקודותיים מדוע שלא אפסיק לעבוד בכלל או לחלופין אקח רק שעתיים עבודה בערב סימן שאלה במרכאות ואמא שרצתה לתרום את חלקה אמרה שלא אבא יכול להפסיק לעבוד לגמרי היא תתחיל לעבוד קצת ואבא יוכל לצאת ללמוד כל היום בלי לחשוב על הפרנסה וכך היה סדר יומנו השתנה לגמרי אבא יצא לתפילת ותיקין חזר לארוחת צהריים נח מעט ויצא שוב ללמוד עד השעות הקטנות של הלילה מקף כמו אברך כולל בשנים שלאחר הנישואים הוא היה מאושר, אמא הייתה מאושרת, היא יצאה לעבוד בבוקר בחנות שאבא עבד בה קודם לכן. כבר לא היו לנו קטנים בבית, אנחנו הגדולים יותר חזרנו בשעה 4. 5 ו-6 אחר הצהריים כמקובל בחול ראשי תיבות מחוץ לארץ והתרגלנו למהפך. היינו גאים שאבא שלנו הוא תלמיד חכם בבית שבו רוח התורה והכבוד ללומדיה היה בסיס החינוך. היינו אנו הילדים מוכנים להקריב בשביל התורה ואכן הקרבנו מעט, היה פחות מבחינה כלכלית בבית. אבא לא הרוויח יותר אלא קיבל את הקצבה הזעומה של הכולל שבוודאי אינה יכולה לפרנס משפחה. אמא קיבלה בחנות הרבה פחות ממה שאבא הרוויח. כי לאבא היה תפקיד בכיר בעל ותק והיא הייתה סתם קופאית מתחילה. לא יכולנו לצמצם הרבה. בסך הכל היינו בית של ילדים המתחילים להתבגר. צרכנו בגדים וגם אוכל ומשקפיים כל חודש לאחד מהאחים ששבר את שלו. לאט לאט נצבר חוב קטן כל חודש היו כמה דולרים בחוב ובסוף השנה הצטבר סכום לא דבר גדול אולם להוריי שהתרגלו לא לחיות על חובות מקף זה היה מטריד הם החליטו למכור חפצים מסוימים הדבר הראשון שנמכר היה קופסת הפסמים. לאמא היה די חבל בכל זאת ירושה מסבא שבעצמו קנה אותה בתור אנטיקה במערכה. אולם מה לא עושים בשביל התורה סימן שאלה. וכך נמכרה הקופסה אני זוכר שהיא נמכרה ב$3,000 סכום עתק גם היום לקופסת פסמים שבורה. סכום אסטרונומי בימים ההם שהספיק לחסות את ההבדל בין ההוצאות להכנסות במשך 3 שנים וכולם היו מרוצים. אני זוכר שכשנגמר הכסף לגמרי אמא שאלה נקודותיים, אולי נוותר על הביטוח ולא נחדש אותו סימן שאלה במרכאות. הבתים בניו יורק כידוע עשויים עץ,
וכולם חיים בפחד איום מפני שריפה. בכל פינת רחוב מותקנים ברזי מים גדולים כדי שהכבאים יוכלו להתחבר בכל מקום לזרם מים אדיר. אני זוכר שבילדותי אחת החוויות הגדולות ביותר שהיו לנו הייתה כאשר הצליח אי מי מהילדים לפתוח את ברז הכיבוי. אז היה פורץ סילון ענק של מים וכולנו היינו עומדים תחתיו נרטבים ורוקדים באושר. בכל בית מותקנים גלאי עשן שמזיקים את כל העולם אם הם חשים ביבוב או בעשן. לפעמים קורים דברים מצחיקים. פעם ישן אצלנו חבר של אבא סיגר. מסיגריה קטנה הגלאי לא התרגש, אך זה היה סיגר באורך 20 סנטימטר כמעט ועבה מאוד. אני זוכר אותו כי הוא סיפר שהסיגר הוברח מקובה, שאסור היה אז לייבא ממנה מוצרים לארצות הברית, אבל הסיגרים הקובנים הם סיגרים הידועים בטבעם. ואותו ידיד של אבא הצליח להבריח קופסה ומאוד התגאה בהצלחתו. כולנו באנו לחזות בפלא נקודותיים. סיגר קובני ענק. אישונו של הסיגר הפריח עננים כחולים אל התקרה ופתאום הגלאי התחיל לצפצף. לא ידענו שזה בשל הסיגר. במובן שנכנסנו למשטר חירום, בו כל אחד ממונה על בדיקה של חדרים מסוימים, והילדים הגדולים מפנים מיד לחצר בקדמת הבית את הקטנים, שמה יש באמת אש בבית. רק אחרי שבדקנו את כל הבית, כשבעל הסיגר מצטרף לבדיקה בעודו מעשן, הבנו את העניין וצחקנו עד דמעות. בכל אופן זה סתם קוריוז שמסביר את סירובו של אבא. את הביטוח הוא אינו מבטל, סימן קריאה. על אף שזה כבר היה סכום רציני שהכביד על החשבון הכלכלי החודשי. כי מיד לאחר שהוריי קיבלו את הירושה מסבא וסבתא, הם העלו את ערכו של הביטוח. שהרי בבית כבר היו כמה דברים יקרים באמת. ובכלל, אבא שלנו שהיה אדם אחראי מאוד ודי דאגן, דאג שהביטוח יהיה ביטוח מקיף במיוחד. שמה אי פעם ולא הייתה סיכה בבית שלא הייתה מבוטחת. למרות שסכום הביטוח בהחלט הכביד על התקציב מקף, הוא לא בוטל. תחת זאת נמכרה עוד אנטיקה במרכאה, ירושתו של סבא, ואחר כך עוד אחת כדי לממן שתי בר מצוות שנה אחרי שנה. וכך נשארנו בלי אף אנטיקה במרכאה ובלי אף דולר מיותר. אמא התחילה לדאוג. אחרי הכל בבית שלנו מגיעים הילדים לפרק השידוכים ואין אף לא דולר אחד של חיסכון. אין דבר. מה שווה למכור, והחשבון הפשוט מראה שבסוף השנה שוב יצטבר חובון קטן שלא יהיה מניין לשלם אותו. אבל אבא הרגיע אותה ואמא ואמר שכמו שראינו כל השנים, כי אף פעם
לא היה להם חוב רציני, למרות שכבר שנים הוא אינו עובד אלא לומד, ותמיד היה בבית מה שצריך, ואף פעם לא נצטרכנו לבריות, ותמיד חיינו בנחת ובשלווה, גם מבחינה כלכלית מקף, כך הקדוש ברוך הוא ידאג שימשך הלאה. הוא היה אומר שמאז שהפסיק לעבוד מקף, הקדוש ברוך הוא עובד בשבילו. ותאמינו לי, הוא הרגיש את זה ממש בכל גופו ונפשו. מעולם לא דאג, היה ברור לו שהוא לא צריך לדאוג, הוא עושה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה, והקדוש ברוך הוא יעשה את מה שהוא צריך. ואז זה קרה, חזרתי מהישיבה באותו אחר צהריים, מאחר והייתי צריך לסדר כמה עניינים שלא יכולתי לסדר מהישיבה. לנתי בבית והייתי שותף לחוויה האיומה, שריפה. בביסמנט שלנו גר באותה שעה זוג צעיר, היה יום השנה לפטירת סבתא של האישה, והיא הדליקה נר זיכרון של 24 שעות. נר קטנטן, גלאי העשן בכלל לא מרגיש אותו, ורק אחר כך התברר כי הגלאי בכלל היה שבור ולא פעל. בכל אופן זה היה באמצע הלילה, כשהנר הקטן גרם לשריפה ענקית. אין טעם לתאר את מה שאירע באותה שעה. בה התעוררנו כולנו לשמע הזעקות וגילינו כי הבית שלנו בוער ואנחנו בתוכו. האש התקדמה בצעדים כל כך מהירים שאם היינו משתעים עוד מעט לא היה את מי להציל. אולם כאמור הייתה לנו תרגולת לדלת הקדמית, כבר לא יכולנו להגיע. אולם לחצר האחורית הצלחנו להוציא את כולם. גם הזוג הצעיר הגיע לחצר וכך צפינו כולנו בזוועה נקודתיים. איך הבית האהוב שלנו פשוט נאכל על ידי האש. הזכוכיות התנפצו וקירות העץ קרסו זה על זה. זה היה מראה מחריד שאיני רוצה לראותו יותר לעולם. וכבר עברו הרבה שנים מאז. הטראומה עדיין מוחשית ויש לילות שאני מתעורר בבהלה כי הזיכרון חוזר אליי. הילדים שלי יודעים שאסור לשחק באש ואפילו נר הבדלה רק אבא מחזיק. כן, אדם מבוגר עם זיכרון ארוך. אמא בכתה, היא כבר חשבה כמה צעדים קדימה, היא דאגה מה יהיה ואיך נקנה הכל בחזרה, לא מדובר רק בדברים גדולים כמו מכשירי חשמל, אלא גם בכל הביגוד של הילדים, בצעצועים דברים קטנים והכרחיים מאוד. באותו זמן לא היה לנו הראש להצטער על חיים שלמים שנעלמו בין הלהבות נקודותיים. הזיכרונות שלנו, כל התמונות, כל המזכרות, בכלל לא זכרנו מזה. רק חשבנו מה נעשה מחר, מה נלבש, מה יהיה בשבת, ו... שאלת השאלות נקודותיים, היכן נגור זמן שאלה. לא אלמן ישראל, כבר באותו לילה הוצא לנו ביסמנט בשכונה
לזוג הצעיר לא הייתה בעיה. הם הלכו אל הוריהם והשתכנו שם. הביסמנט לא היה רכושם, וכל שלהם היה לעשות זה לחפש מקום אחר לגור בו. אנחנו איבדנו את כל מה שהיה לנו, אבל באותו לילה היה לנו היכן להניח את הראש. למחרת דאגו לנו לביגוד ראשוני כדי שנוכל לצאת ללימודים ולחזור לשגרה. מאי שם צץ פתאום ילקוט לאחותי. אנשים טובים דאגו שתהיה לנו התחלה לכל. אבל זו רק התחלה. אי אפשר לחיות עם שני בגדים, אי אפשר בלי רהיטים, אי אפשר להמשיך ולחיות 10 נפשות בביסמנט של 2 חדרים עם חלון קטן. היינו צריכים להתחיל הכל מההתחלה. ואז החלה ההתדיינות עם חברת הביטוח. הבית שלנו היה מבוטח בסכום גדול במיוחד. כלומר, יש איזה ממוצע כלשהו שחברת הביטוח מכירה. הרי לא היינו היחידים שהבית שלהם מבוטח, וכל שכנינו בעלי משפחות כשלנו ובתים דומים פחות או יותר ביטחו את ביתם בהרבה פחות. הפוליסה שלהם הייתה קטנה בהרבה משלנו. מטבע, מטבע הדברים, חברות ביטוח אינן ששות לשלם נזקים. מטבע הדברים, כאשר רואים ביטוח יוצא דופן כזה, מחברים את הסברות ומגיעים למסקנה כי בעלי הביטוח ביטחו בכוונה את ביתם בסכום גדול, ואחר כך העלו אותו באש כדי לזכות בדמי הביטוח. נפתחה חקירה מקיפה כדי לבדוק אם בעלי הביטוח חשודים בעבירה פלילית, כלומר הונאת חברת הביטוח. החקירה הראתה מהר מאוד שממש לא. היה ברור שלא הייתה כאן שריפה במזיד. המבוטחים עצמם לא הם שאלו את האש. לזוג הצעיר שהנדר שם כדיירי משנה לא הייתה יוצאת שום תועלת משריפת הבית. הם לא היו זוכים בכספי הביטוח. לתאריך שהם מסרו היה סימוכין, כלומר היה באמת יום זיכרון. זה לא היה סתם נר שהודלק, כי תכננו לשרוף את הבית, כך שלא היה לחברת הביטוח כל עילה שלא לשלם. ואז התברר דבר מעניין. היות ואבא ביטח את הבית בצורה יסודית לגמרי, והיות ואבא ביטח גם חפצים יקרים מאוד, את כל הירושה של סבא, שערכה כמו עתיקות, עלה משנה לשנה מקף, הגיע לנו סכום עצום. יכולנו להתחיל מההתחלה ולחסות את כל הנזק עם עודף שכיסה גם את דמי ההשתתפות הרגילים, ועוד ממנו נשאר עודף. התעוררה כאן בעיה הלכתית מסוימת, שערי הביטוח שילם תמורת חפצים שכבר נמכרו ולמעשה לא נשרפו כלל. אולם אבא שאל רב, אינני זוכר את הנימוקים המסוימים ואת הלשון המדויקת. הפסק היה מקף,
שמותר לנו לקחת את כל סכום הביטוח, שכן גם לאחר שאבא מכר את כל החפצים מתוך הזנחה, הוא פשוט המשיך לשלם עבור הביטוח שביטח אותם, וכיוון שהוא שילם מקף, מותר לו גם ליהנות מתשלום כמו בכל ביטוח רגיל, כך שחברת הביטוח שילמה תמורת כל אותם העתיקות שכבר נמכרו מזמן, הייתה לנו רווחה כלכלית גדולה דווקא אחרי השריפה. בכסף הזה בנינו מחדש את ביתנו באותו מקום. מהמסד ועד התפחות, באותו זמן עשינו גם את כל השיפוצים שהורינו רצו מזמן ולא עשו כי לא היה כסף, ואתה פתאום היה. הם הגדילו את הביסמנט וגם את הקומות שעליו ונהיה פחות צפוף. חצי שנה לאחר השריפה כבר גרנו מחדש בבית שלנו, שהיה הפעם הרבה יותר מתוכנן, נעים, נוח וחדש. אי אפשר לומר שהיה כדאי. מחצית השנה לא הייתה קלה, גרנו בתנאים קשים, היו לנו פחדים ונבהלנו מכל עשן. איבדנו בשריפה את כל מה שהיה, ואי אפשר להחזיר תמונות, מכתבים, אוספים, אלו דברים שלא ניתן להשיגם בכסף. אבל בסך הכל יכול להיות הרבה הרבה יותר גרוע מכל הבחינות. במשך כל אותה תקופה אבא לא הפסיד בכולל שלו ולו יום לימודים אחד. מלבד אותו היום שלאחר השריפה, היה לו ברור שבזכות התורה לא היו נפגעים בנפש, וכל משפחתו יצא ללא פגע, בזה לא היה ספק. אז איך אפשר דווקא עכשיו לא ללמוד במלוא היכולת? סימן שאלה. אבא למד, אמא חזרה לעבוד בחנות, אנחנו חזרנו ללימודים, וידענו שאין מה לדאוג, זה בדיוק כמו שאבא אמר תמיד נקודותיים, אם אנחנו בוטחים בהשם, באמת ובתמים מקף, הוא דואג להוכיח לנו שהוא בהחלט דואג לנו באופן מיוחד. תודה לספר סיפורי א' מ' אמיץ.